ראשי כל המפלגות בממשלה מעוניינים למנוע גררות למערכת בחירות שתבזבז מיליארדי שקלים לאזרחי ישראל, ולכן כל ראשי המפלגות פועלים כרגע בתיאום כדי לקדם חוק שיאפשר חזרה למתווה גיוס ההדרגתי של החרדים. אני מאוד אופטימי ומעריך שכבר בתחילת השבוע הבא נצליח לפתור את המשבר ולהמשיך בניהול אחראי של המדינה. שאלה, אם נתניהו רוצה ללכת לבחירות, המצב שלו בסקרים יחסית טוב. צד אחד, המפלגות בקואליציה לא משוכנע שהן מעוניינות ללכת לבחירות. כל ראשי המפלגות, כולל בנימין נתניהו, רוצים שאשמת הבחירות לא תהיה עליהם. זו המטרה היחידה, כל אחד רוצה להטיל את האשמה על מישהו אחר. בחירות ככל הנראה יהיו, נתניהו עכשיו מנסה בתרגיל מאוד מחוכם להחתים אותם על איזה הסכם עד נובמבר 19, שכל המטרה יהיה שבנט וכחלון לא יפרשו בהגשת כתב אישום כמו שהם אמרו שהם יעשו. אני לא מעריך שכזה דבר יקרה, ולכן הולכים לבחירות. עכשיו השאלה היא מי יהיה אשם, ועכשיו זה הבחירות. עכשיו יש 5 ימים של ספינים, מי יהיה אשם, כי הם מבינים, בנט, ליברמן, החרדים קצת פחות, וכחלון, מי שאשם יחטוף. לפני כמה חודשים נתניהו היה במצב שהוא הכי שונא להיות בו, וכולנו בעצם שונאים להיות במצב כזה שאין לו שליטה על עתידו. זה היה לפני ההמלצות, הוא הסתכל על כחלון כל הזמן, היה איזה דיבורים שהעיתונות הולחץ על כחלון, וכשיהיו המלצות, כחלון בהחלטה אחת הפרק לו את הממשלה, לנתניהו לא הייתה שום שליטה בראש שלו, בתפיסה שלו, על מה שהולך לקרות. עכשיו הסיפור התהפך, לא לכחלון, לא לבנט, לא לליצמן, לא לדרי, לאף אחד מהם אין שליטה על עתידם. הכל יושב אצל נתניהו, בנט יכול לעשות פשרות, לסגור את ענייני הגיוס, בסוף נתניהו יחליט, אם הוא רוצה בחירות, יהיו בחירות, אם הוא לא רוצה בחירות, לא יהיו בחירות. אבל רגע, עכשיו תן לי להבין, אבל בכל זאת יש פה גם את ליצמן, וליצמן הוא שחקן מרכזי פה בעלה של הנושא הזה. מה, הם מתואמים, הם לא מתואמים? אתה חושב שיכול להיות שיהדות התורה רוצה, לפחות החלק, אגודת ישראל, החלק החסידי, רוצים ללכת לבחירות? לא, אף אחד לא רוצה ללכת לבחירות, אבל זה לא משנה בכלל, ולכן אני גם חולק פה על מה שאיתן אמר. זה לא רלוונטי, אף אחד אשמת הבחירות לא תעוף על אף אחד. יום אחרי שיוכרזו בחירות, כל אחד ילך למחנה שלו, אף אחד לא יעניש אף אחד, כי הוא הלך לבחירות, הוא הקדים את הבחירות, זה לא משנה. בסוף הכל יהיה, הכל ילך למקום שטוב לנתניהו. קטונתי אם נתניהו החליט שהוא רוצה בחירות או לא, יכול להיות שהוא בעצמו עוד לא החליט. אני בטוח שבנט ואחרים לא רוצים בחירות, גם כי הם מבסוטים מהממשלה הנוכחית, וגם כי בסוף הם רוצים להחליף את נתניהו. והם יודעים שאם יש בחירות, שוב, נתניהו, אם הימין יזכה, נתניהו ייתכן וייבחר לראשות הממשלה. לא הבנתי, מה זה היה אם? רק האם לא הבנתי. לא, כי רגע, רגע, לא, אבל אני רוצה לשאול אותך, אני רוצה ללכת איתך על זה. אני אומר, תראה, מה שאנחנו שומעים בימים האחרונים זה קולות אי נוחות ממפלגת העבודה. גם יאיר לפיד קצת נשחק, אני חושב, בימים האחרונים. אני לא חושב שהמפלגות האופוזיציה, בעצם האופוזיציה רוצה שהממשלה תישאר. זה רע מאוד, דרך אגב. מפלגת העבודה באמת רוצה, כי הם מרגישים שיאיר לפיד גנב להם את הקופה. יאיר לפיד, לדעתי, כדאי לו שיהיו בחירות מהר, כי הוא עדיין נמצא מועמד מול נתניהו. כן. צריך לזכור שני דברים. אחד, יכול להיות שיהיה סיטואציה, אנחנו לא יודעים מה יקרה, שיהיה רוב חוסם, וסיטואציה שנייה, אחרי שתהיינה בחירות, לא בטוח שכולם יתייצבו מיד לצד נתניהו במצבו הנוכחי. זה גם סיכון מאוד משמעותי שלו. אתה לא מכיר את המחנה. אתה לא, בדיוק. סליחה, כחלון הוא לא בדיוק במחנה. כחלון ילך עם לפיד וגבאי. בטוח, כן. כל השותפות הקואליציוניות, אף אחד מהם לא יעשה את הצעד. ההחלטה היחידה נמצאת בידיו של נתניהו. הוא כרגע נמצא בחול, הוא עושה שם חייל, שליחות חשובה מאוד. עד מוצאי שבת כנראה שהמשבר הזה לא ייפטר. ברגע שהוא יחליט... תכלס, מה את חושבת? ברגע שהוא יחליט... בחירות? לדעתי, החלטה שלו בלבד, השותפות הקואליציוניות לא רלוונטיות. שואל אותך, מה את חושבת שיקרה? בחירות? אני רוצה להגיד משהו. אני אומר לכם, לא יהיו בחירות. אחרי בחירות, היכולת של בנט ואחרים לייצר קואליציה חלופית בלי נתניהו, היא יותר חזקה מאשר לפני בחירות. בראשות מי? בראשות מי? בראשות בנט, בראשות... מה בראשות בנט? כמה מנדטים הוא יביא? אם אחר 12 מנדטים הוא יהיה ראש ממשלה? יהיה קל יותר להערכתי להם לייצר קואליציה. הבחירות האלה יהיו על ה... תקשיב, תאריך לי, אבל אתה לא מבין דבר אחד. הבחירות האלה יהיו גם על החקירות, גם על התחושה בקרב גדול בציבור של רדיפה. אתה יכול לפסול את זה, לא לפסול את זה, אבל זה כבר קיים, התחושה הזאת. על אלה, זה יהיה הבחירות. רק דבר אחד, לשאלתך בקרב החרדים, יש עניין אחד שצריך לשים לב. החסידים היום יותר חזקים, כי האדמו"רים שלהם עדיין חיים, והרבנים הליטאים נפטרו ויש שם משבר מנהיגות, ולכן אולי... גם החרדים חוששים. אולי מה שאתה אומר, יש פה יתרון.